טוב, יאללה, בואו נתחיל. מה קורה? מה העניין? שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו. מה נשמע? מה העניין? מי יצא המלך? מי מביא לנו חיסונים? עד בגיל 16 עד סוף מרץ, מי? נו, מי מלך של אמא? ללי, מי? בי. טוב, רבותיי, תראו, שלום, תראו מי התקבצו. למה הוא דילג עליי? אני הרי בטוח. מי התקבצו באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר. מה קורה? חוץ מזה שאני חייב ספר, אני חייב ספר. תעשה את זה לפני הסגר. לא היה לי זמן. עזוב, יש תופעה בסגרים שאנשים איכשהו מסופרים. אני לא יודע איך זה קורה, אבל אנשים מסופרים. תלמד אותי איך עושים את זה, ינון. מה נשמע? אתה רץ? אתה לא רץ? אני כל הזמן רץ בעזרת השם, וחייבים לרוץ. לא, מה, אתה עוצמה יהודית רצה? עוצמה יהודית ודאי שרצה. אני מקווה שבחיבור גדול, שנציג אלטרנטיבה, בעזרת השם. טוב, נדבר על זה. ללי דרעי. מה נשמע? בסדר, אני נורא גאה בימין היום, אתה יודע למה? למה? כי כמה פעמים בהיסטוריה של המדינה שלנו אנחנו קיבלנו כפות מאוד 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 גדולות. ההתנתקות ואוסלו, ואף פעם לא עלינו על אף מבצר, ועל אף כנסת, ועל אף מקום. לא, באמת, כאילו. נו, אז מה שקרה באמריקה את מדברת? כן, כל הזמן אמרו. את גאה במה שהם עשו באמריקה? לא, הפוך. אני אומרת, אנחנו לעולם לא עשינו דבר כזה. כי אנחנו הרבה הרבה, כנראה יותר בוגרים ויותר דמוקרטיים מהרבה אנשים בארצות הברית. ואני נורא גאה בעצמנו. יפה, איש מיוחד, גאה בעצמנו, אז בואו נרגיש גאים, למה לא? בואו נרגיש גאים, גבירותיי ורבותיי, יקי אדמקה! מה קורה? מה נשמע? בסדר, ברוך השם. תשמע, אני חושב שמגיע קרדיט גדול לראש הממשלה, כן? לא... מילד של אימא וכל מיני... לא ילד של אימא, מגאון של אימא. גאון של אימא, בסדר. חכת לכת עוד קצת. אבל מגיע קרדיט ענק לראש הממשלה על מבצע החיסונים הזה. היינו מקום ראשון, נמשיך להיות מקום ראשון. ובעזרת השם, מה אני אגיד לך? הלוואי ובאמת שבליל הסדר, מקודם ביני אשכנזי אמר פה קודם, מה נשתנה הלילה הזה? לא כולנו מסובים, בעזרת השם כולנו מחוסנים. בעזרת השם, בעזרת השם. ובפינת השמאלני המוקה והמוקה קבלו את ביני אשכנזי. כן, ביני, מה קורה? ערב קשה, סתם, סתם. קודם כל, שני מזל טוב. מזל טוב ליאקי שיש לו יום הולדת והוא לא אומר. מה, לפי העברי? לא, לא, אתמול היה העברי, היום הלא הזה. אז לא חוגגים היום, אנחנו לא חוגגים למיניהם. חגגנו אתמול, נגמרו אחרי. כמה? 30. איזה יופי, הגול. כן. ברוך השם, יופי, כן ירבוש נותיך. מזל טוב לך, על החיקוי המדהים בארץ נהדרת. תודה, תודה. אז יפה. אני אמנם החיקוי לדעתי לא משהו. לא, אבל זה מצחיק, וזה... כן, זה מצחיק, מצחיק, יופי. בסדר, טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. אני קראתי כבר לפני שבועיים לחסן את עובדי מערכת החינוך, את עובדי ההוראה, את הגננות, את המורים. הדבר הזה לא נעשה, לצערי הרב, אבל אנחנו רוצים לשאוף, או אמורים לשאוף, לחידוש הלימודים בבטחה, בהקדם האפשרי. טוב, הוא פרסם היום סרט, או מה הוא פרסם? זה היה סרטון או... סרטון, קמפיין בחירות, כן. מה, שיש ברדק, משהו, יש אני... בלגן. אני אגיד לך משהו, זה, אני לא יודע אם זה טוב לו, לא, כנראה שלא, ששידרו את זה אחרי מסיבת העיתונאים של נתניהו, כי זה נראה כמו לקחת איזשהו מבצע חיסונים שלם שהצליח, וכנראה יצליח גם, ולחפש עם זכוכית מגדלת מה לא טוב בו. העובדה שלא חיסנו את צוותי ההוראה לפני שבוע או לפני יומיים, וחסנו אותם רק בשבוע הבא. תשמעו, חבר'ה, הרבה דברים לא טובים נעשו פה בקורונה. בוא נגיד את האמת, גם מבחינת בעלי העסקים, וגם מבחינת מערכת החינוך שנפתחה ונסגרה, ונפתחה ונסגרה. אבל עכשיו, עם כל הסיפור הזה של החיסונים... לא, ולבוא להגיד שהחיסונים ברדק. בדיוק, לבוא לכל הסיפור הזה של החיסונים, שאנחנו המדינה, לא רק שנמצאת במקום הראשון, בקצב החיסונים, אלא תראה לי עוד מדינה שמתנהלת בצורה מופתית כזו, עם מערך מטורף, ושם נמצא את הבעיה. זה לא אמין, זה לא אמין, זה פשוט לא אמין, גדעון. לגמרי, לגמרי. גדעון, אתה בסדר, הוא נתפס לזוטות פה בנושא הזה, כי הוא חייב הרי לדבר על החיסונים, כי זה הנושא, אבל הוא מדבר בנושא, כאילו במקום לשבח, מותר לשבח גם יריב פוליטי. הנה לדוגמה, אני משבחת למשל את איתמר בן גביר. סתם, סתם. אבל לא, אני אומרת, כאילו מותר להיות, גם את ביני לפעמים, יש לו טעם טוב בג'קטים. אז בסדר, אבל אני אומרת, זה פשוט ככה קצת תלוש. בוא נקרא לזה ככה. טוב, צריך להבין אותם. באמת תביני אותם. גם את גדעון וגם את נפתלי, בנו קמפיין שלם. האמת היא, נחמצתי עליהם. נפתלי כתב ספר. ספר וקמפיין שלם. קורונה, קורונה, קורונה. ואז בא ביבי ועושה להם, אורס להם את כל ה...
את כל הקמפיין הזה. תראו, אני מצטרף למה שיאקי אומר. בואו, החיים לא היו כאן דבש, ועדיין לא דבש, ויש הרבה בעיות והרבה מצוקות, ואני הרבה מכיר אנשי ליכוד, כן, שאומרים לי, שמע, אנחנו היינו ליכודניקים, וזה, ותראה מה עשה לנו, סגר אותנו, ועשה לנו ככה, ועשה לנו כך. אבל איפה שצריך להגיד שפו, צריך להגיד שפו. בעניין של החיסונים זה הרי פתטי, שהשמאלנים מתחילים להגיד, רגע, החיסונים יקרים מדי, קנינו את זה ביוקר. פסיכים, תגידו כל הכבוד. בוא נשמע שמאלני. ואני הקטן רק שואל שאלה אחת. מה לא נכון בדברים של גדעון סער? לא היה צריך לחסן את מערכת החינוך קודם? אני שואל אותך ברצינות עכשיו. עזבו שנייה, אתה... היה נכון לחסן, אבל קודם את האנשים שהם מעל גיל 60. מה, לא ככה? כן, בסדר, אבל למה לא... הרי אתה ברור לך שאם אתה לא מחסן גם את מערכת החינוך, אז אתה כופה עליה סגירה. לא הבנתי, מה הטענה? הטענה שלי היא שביחד עם המבוגרים, האוכלוסייה... אבל לא היה מספיק. יש תיעדוף. יש לך כמות מסוימת, אתה עושה תיעדוף. מעל גיל 60. צוותי רפואה. אבל אז אתה אומר, תסגור את מערכת החינוך. אנשי כוחות הביטחון. אתה לא יכול, להשאיר את מערכת החינוך פתוחה ולא לחסן את עובדי ההוראה. ביני, אם הוא היה מחסן את החינוך ולא חסן, אז אומרים לו, למה אותה חיסת לו? לא, אבל לסגור. מה, תחפשים? כאילו, באמת? אגב, לסגור. הוא אומר לסגור, אבל נתניהו אמר לסגור ורם שפע הפך את ההחלטה הזאת, כן? זה לא... אגב, אני גם לא אהבתי את האיום של יפה בן דוד על זה שהיא תשבית את המערכת אם לא יחסנו פה את המורים. הלו, תרגי. כל ההתנפלות פה, אתה יודע, זה כמו בבופה, שישראלים מתנפלים על הבופה. תרגיעו, קצת קלאסה, קצת אורך רוח. בוא נודע על האמת, שהיה פה חיסרון אחד קטן, שהיו כל מיני קומבינות, טריקים ושטיקים של הרבה מאוד אנשים, מי שראה היום את הנתונים שפורסמו על ידי משרד הבריאות, של הרבה מאוד אנשים שהתחסנו, למרות שהם לא היו בקבוצה. תראה, הרבה הלכו לכפרים ערבים והתחסנו, צעירים. לא רק. כן, אני שמעתי על הרבה באזור של השרון, והלכו לקלנסואה, הלכו לזה. יש הרבה אנשים גם... ירוץ לא מלפחם, מה, בצינות? זה ירוץ שאני אגנס לא מלפחם. אשכרה, אשכרה, כן. לא מבין איך כאן כולם, יודעים איפה להסתפר, יודעים איך להתחסר, רק אני. רק אני, נו, מה אני? תרים אליי טלפון אחרי השידור, אני למשל בירוחם, הם עשו מבצע מאוד מאוד מסודר, כדי שאנשים שהם לא בתוך הגילאים הנכונים, יגיעו בסוף היום, כדי שלא יזרקו חיסונים, הרי הם לא יכולים לשמור. תראו, הדבר המדהים פה... יש דבר כזה גם, שקרה. צריך להגיד שאחד הדברים המדהימים שראש הממשלה אמר לפני 5 דקות, זה שפייזר החליטה שישראל תהיה מדינת המודל שלה. כלומר, הולכים פה על יעד אסטרטגי של מדינת ישראל, שתהיה המדינה הראשונה שכולה מחוסנת. זה יתרון פשוט מטורף. באמת, לא יודע... אני מאוד אהבתי את זה שהוא אמר אור לגויים, כי זה באמת התחושה, זאת אומרת, הם משתמשים בנו, יש אנשים שלא אוהבים את זה, אבל זה מעולה, אנחנו בתנאי מעבדה, אנחנו עושים את הדבר הזה, אנחנו נוכל אחרי זה, כל העולם יוכל לראות איך זה צריך לפעול. אני לא יודעת אם הם יוכלו להקים את המערך הזה של קופות החולים, שזה באמת מערך שהוא חד פעמי ושהוא מדהים אצלנו, אבל זה באמת... צריך להגיד תודה לברל כצנלסון. רגע, לא, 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 קופות החולים אצלנו הם לא חד פעמיות, לא לי, ממש לא, הפוך, זה מערך שהוא לא חד פעמי. לא, באיזה עוד מדינות יש דבר לא, זה מה שאני אומרת. אני רק לא מבין אחרי כל הדיון שעשינו פה, איך כל כך הרבה מרוקאים בפאנל, אין מישהו שעשה חמסה, ולא... אני אמרתי באשכנזית, בגאון של אימא, בסדר, טוב, יאללה, בואו נתקדם. כן, בבקשה. מכאן אני קורא לכל מנהיגי הציבור, בכל הערים, בכל המגזרים, למנהיגים הפוליטיים, למנהיגים הרוחניים, לראשי הערים, למנהיגי התנועות האזרחיות, אנא, מלאו את חובתכם וייצרו את סכנת האנרכיה. הסגר על כל מגבלותיו, כפי שקבעה הממשלה, מחייב את כולנו, ללא יוצא דופן. טוב, אז סגר מתחיל עוד כמה? פחות משלוש שעות מתחיל סגר, והרושם הוא שאנשים הבינו שהפעם צריך להישמע על הסגר הזה, ולוקחים אותו ברצינות, ובעזרת השם זה הסגר האחרון. אני רוצה להגיד, כאילו, אני חושבת שהציבור הבין, השאלה אם, אני חושבת שהאכיפה היא גם צריכה להיות בהתאם לזה שהציבור הבין, כי אם הציבור יראה, שיש אנשים שכן הם מצליחים לצאת וכן יכולים, כן עובדים על הסגר, זה פשוט לא יעבוד. זה חייב להיות כמו הסגר במרץ, שכולם לקחו את זה ברצינות, זה חייב להיות באותו אופן. אחרת אנחנו נראה עוד פעם מחזות של אנשים שרוצים לעקוף ולעשות כל מיני קומבינות כדי לא לעשות את הדברים כמו שצריך. טוב, אני רק רוצה להגיד דבר אחד, שבאמת ליבי נחמץ אל בעלי העסקים. אני לא מבין דבר אחד. הרי מה שהיה פה עכשיו זה כאילו סגר. אז למה מראש לא היה אפשר לפני שבועיים לבוא ולהגיד, חלס עם החרטה הזאת,
בואו נעשה סגר, סגר כמו שצריך עכשיו. נו, למה? כי בני גנץ וכחול לבן ורם שפע וחבורת הפרופסורים מטעם עצמם שאומרים לקבל את המודל השוודי וחבורת הכל סבבה באולפנים וחבורת הצייצנים האפידמיולוגיים בטוויטר, כל אלה יצרו פה מצג שם שלא חייבים את הסגר. תודה, אוהב דקל, בבקשה. יש ראש ממשלה או לא? זה לא נכון, אבל הוא בקבינט, הוא לא קיבל רוב. אבל הוא לא קיבל רוב, אתה צריך להגיד, לא לעשות. הוא רוצה להעביר החלטות אחרות. הוא מנהיג או לא? אני אגיד לכם משהו, זה לא סיפור של רוב, כן או לא, בקבינט או בממשלה. יש פה סיפור שבמשך חודשים ארוכים, המשטרה, כי לא קיבלה גם גיבוי מהדרג המדיני, לא עשתה אכיפה בערים שהן היו ערים אדומות בוהקות, לא עשתה אכיפה מול מערכת חינוך שפעלה בניגוד להוראות, ואני מדבר על מערכת החינוך החרדית, כזו שצפצפה על ההנחיות בוקר אחרי בוקר עם מאות ואלפי תלמידים. עכשיו תשמע, אני יכול להבין את הצורך. אני יכול להבין את הצורך של לימוד תורה של תינוקות של בית רבן, אני יכול להבין מאיפה זה מגיע. אבל אי אפשר לבוא אחר כך בטענות ולא לעשות אכיפה ולעשות פייק סגר, וזה לא משנה אם היה רוב בקבינט או לא היה רוב בקבינט, ולהרוג את בעלי העסקים ועכשיו לתת עוד סגר של שבועיים שימשך לשלושה שבועות. ולעשות חן דלחים. נתנו מחמאות על החיסונים, צריך לבוא ולתת גם את הביקורת האמיתית, גם על נתניהו. שמה? מה אתה רוצה? לא נתנו לו, כחול לבן לא נתנו לו. מה? מה לא נתנו לו? מה זה החן דלחים? רם שפע ביטל את ההחלטה. ינון. ביטל לו החלטה על מוסדות החינוך. כדי שהדרג המדיני ייתן גיבוי למשטרה לתת אכיפה במוסדות החינוך החרדים, זה רם שפע? מי זה בדיוק? זה בני גנץ? או ראש הממשלה בנימין נתניהו שצריך אותו בקואליציה? מה אתה אומר? שלא אכפו יותר מדי על החרדים? לא, ומה זה החן דלח הזה שעושים עם ינקי קניאבסקי? מה זה שטויות אלה? עזוב, אל תדבר על רבנים ועל גדולי ישראל. ינקי הוא רב? ינקי הוא רב? ינקי הוא גדול ישראל? לא, הוא סבא שלו. לא, אבל מה זה? סבא שלו. המניעים שם והשיקולים הם לא פוליטיים, הם נטו ענייניים. לא שואלים לא אותך בני אשכנזי ולא את התקשורת ולא את הלך הרוח. בסך הכל יש פה אדם שהקדיש את כל ימו שנות חייו ללימוד תורה. אני לא מדבר עליו. אבל הנכד שלו, מה אתה רוצה שהוא ידבר עם ביבי בטלפון? אז הנכד שלו מייצג אותו. תגידי, אתה לא יודע מה קורה שם? נו, בחייך, אתה יודע בעצמך טוב מאוד, שכל החנדלך הזה, הוא בדיוק אתה בחינוך חייו. אבל אני לא מבין מה אתה אומר, יאקי, לפני שנייה אמרת למה לא אוכפים את זה על מוסדות חינוך חרדים. פתאום אתה אומר, הרב קניאבסקי מקבל החלטה מוצדקת. אז אני אסביר לך את ההבדל. אני בדיוק אמרתי את זה בתוך דבריי. אני מבין מאיפה הצורך לפתוח את מוסדות החינוך מגיע, מאיפה ההבנה הזאת. אבל מה זה אומר? שלא צריכה להיות אכיפה? שלא צריכה להיות אכיפה בתוך... תן להם טוב, בוא נראה את הציוץ של יאיר שרקי, בבקשה. נתניהו בבלי ציחות עם הרבנים החרדים מתקשר כעת לנכדו של הרב קניאבסקי, משוחח עם האדמור מוויז'ניץ ועם חבר כנסת אייכלר המייצג את האדמור מבלז, מכולם ביקש... טוב, אוקיי, בסדר, רבותיי, אוקיי, זה הציוץ של שרקי. יש לנו עוד איזה ציוץ שאנחנו רוצים להראות בתחום הזה, או שאנחנו ממשיכים כן, עליי? אולי חסר לי כאן לדבר בסגר גם עם ראש עיריית אום אל-פחם ועם הערבים שמגיעים להר הבית. זה לא מעניין את התקשורת. ובהמונים מפרים את כל ההנחיות. אין חוק, אין דין, אין דיין. ראית מה זה? אבל אחד לא מצדיק עוול אחר, איתמר. אתה יודע, גם זה לא בסדר. למה לא בסדר? יש שתי דקות הבא, אתה צריך לך. יקי, זה לא בסדר מה שאתה אומר. למה לא בסדר? זה לא בסדר מה שאתה אומר. למה, גבא טאביני, למה? כי אם יש 12,000 ערבים על הר הבית, לא יכול להיות שאף אחד לא מדבר על זה. לא יכול להיות. למה? זה פתח את מהדורה 12. כל היום מדברים על החרדים. כל יום היה במקום, בתלמודי התורה, 12,000 איש ששמים פס על המשטרה ועל כל ההנחיות, כן, היו פותחים עם זה כל יום. ברור, ברור. כל היום מתעסקים עם החרדים. חרדים ככה, חרדים ככה, ערבים כלום. סליחה, יש כאן זיכרון סלקטיבי. כן, מתי בדמרקר התייחסו לזה בכתבה מקיפה על ההפרות חוק בהר הבית? זה מעניין אותי, כן, אני רוצה לשמוע. למה בעיתון כלכלי צריך להתייחס להר הבית? לא, בארץ, מתי בארץ? לא מתייחסים, זה כמו עם הגז. כשהמחיר של הגז העולם יורד, כן, אז הם אומרים כמה יקר פה, כתבות, פרשנויות, מאמרים, איך אכלנו אותה עם הגז, כמה הגז יקר בארץ. עכשיו המחיר של הגז פי 4 באסיה, פי 2 באירופה, אין ידיעה על זה. כל פעם שהמחירים, אין ידיעה, זה אותו דבר בדיוק. אשכנזי מקודם אמר שליבו יוצא לבעלי העסקים, ליבי יוצא להורים וגם אלינו. אני, למשל, יש לי שתי ילדות. ליבך יוצא אליך? כן, ממש אליך. תקשיב, הולדת. אבל בסיטואציה הזו יש הורים. תראה, שתי הבנות שלי כבר שבועיים בבידוד בגלל גננת שהייתה חולה בגן. ועכשיו עוד שבועיים סגר. בסדר. ואגב, על המסיבות בתל אביב המחתרתיות לא דיברנו. לא, זה גול נפש, זה שיכנסו בהם בכל כוח. אבל אני לא מבין מה אתם רוצים. אתם כל הזמן, מחפשים את השעיר לעזאזל. חלאס כבר. אז גם אצל הערבים את ההפקרות. לא, כי החרדים הם השעיר לעזאזל.
כי החרדים בתקשורת, הם עשויים להזזל. ביני, אנחנו רק מחפשים שיאכפו את החוק בצורה שווה. טוב, אוקיי, טוב, בואו נעשה פה הפסקה, נצא להפסקת פרסומות, אחרי זה נהיה בזה, בקפיטול, ארצות הברית, בלגן, טראמפ, כנראה, יש דיווחים שהוא הפסיד כנראה. לא סגור. יכול להיות, אנחנו מתפללים. יאללה, ביי. יכול להיות, יש מצב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. בבקשה, אמריקה וכל הבלגן. טוב, גבעת הקפיטול, אלה התמונות שראינו אמש, המון צובע ונכנס פנימה, עושה בלגן, משחית שם הציוד, 4 אנשים נהרגו, עוד פצועים וכדומה, אירוע טראומטי באמריקה, אבל... סך הכל... חברי הקונגרס מתחברים? סך הכל אירוע ברוח התקופה, לא? ההצבעה נעצרת? צריך לומר משהו ש... כן, בסוף הצביעו, בסוף החליטו. כן, הצביעו ב-3 בלילה, וזה... קשה להאמין, אבל ביידן המכונה סליפי ג'ו ניצח. טוב, בוא נראה מה ביבי אמר על זה, בבקשה. בבקשה. For generations, American democracy has inspired millions around the world and in Israel. American democracy has always inspired me. Lawlessness and violence are the opposite of the values we know Americans and Israelis cherish. The rampage at the Capitol yesterday was a disgraceful act and it must be vigorously condemned. I have no doubt that American democracy will prevail. It always has. מה אתם אומרים על אמריקה? ההשתוללות ראויה לכל גינוי, אבל יש איזה פילוסוף צרפתי ידוע שאמר שכשסותמים פיות, הידיים מתחילות לעבוד. וזו תיאוריה שכל הזמן מוכחת. הרי מה שקורה... מה את צוחקת? לא, שאני לא יודעת מי זה, פדיחה, אני הצרפתיה פה. רואה? אבל זה עובד ככה, סותמים את הפה, פתאום חוסמים אותו בתנסי, בטוויטר, בפייסבוק. לא, לא, גם לפני זה. לא, גם לפני זה. שנייה, ביני. היגו אותו בכל מיני זה, אמרו, לא יכול לצייץ כאן, לא יכול לדבר כאן. הציבור רואה את זה, ואין חלל. כשציבור רואה שסותמים פיות, זה יוצר אלימות ראויה לכל גינוי. אבל זו נקודה למחשבה. אני רוצה גם עוד נקודה למחשבה, כאילו מתחברת למה שאיתמר אומר. יש 80% מהמצביעים הרפובליקנים, ועוד איזה משהו כמו 30% מהדמוקרטים... 17% מהדמוקרטים, שמרגישים שהיו בעיות בבחירות האלה. וכולם זלזלו בהם ועשו כאילו שהם כלום, לרגע. ואמרו שהם כלום ושהם שום דבר, והם מכה קלה בכנף. כל האנשים האלה שמרגישים שאף אחד לא מקשיב להם ולא שומע אותם, אם היו נותנים להם במה, נותנים להם הסברים, אולי נותנים להם איזשהו אופק כדי לראות, כדי להוכיח שהבחירות האלה הם באמת לא זויפו, וזה היה מנוהל בצורה נכונה, ושאף אחד לא גנב להם את הבחירות, יכול להיות שלא היינו רואים את כל ההמונים האלה צובעים על הקפיטול. ועוד פעם, גם מגנה וכו'. מגנה, ואנחנו מגנים כמובן אלימות מכל סוג שהוא, אגב, באופן עקרוני. שנייה, אני רוצה להגיד קודם כל שאני חושב שחבל שזה מה שנזכור ממורשתו של דונלד טראמפ. אני אגיד לך משהו, באמת. זה נכון. טראמפ היה אחד המנהיגים הכי טובים בארצות הברית, אם לא הטוב ביותר למדינת ישראל, שישב אי שם בבית הלבן בארצות הברית. אם זה בהכרה שלו ברמת הגולן, ירושלים, השגרירות ירושלים, והסיפוח שבסופו של דבר הסכמי השלום, בגלל עניינים פוליטיים והסכמי השלום. ואז בסוף מה אנחנו נזכור ומה יזכרו בעולם? את הסיפור הזה. ואתה יודע משהו? אי אפשר לנקות אותו מאחריות. אי אפשר לנקות אותו מאחריות. אבל, וכאן אבל גדול, אני לא מצליח להבין את האנשים שעשו השוואה אתמול בין מה שראינו שם לבין מה שאולי יקרה יום אחד כאן. תגידו לי, מה, לא הבנתי, מה הקשר? נכון, יש אנשים שהפגינו בבלפור וניסו לפרוץ איזשהו מחסום שהיה חצי קילומטר מביתו של ראש הממשלה. זה כאילו בר השוואה. ביום שיקרה כאן במדינת ישראל, מה שקרה שם אתמול, נעשה השוואה. לפני כן, מה הקשר? לא רק שזה לא בר השוואה, זה גם לא רלוונטי. בוא אני אסביר לך גם למה. כי לפני שכל הריוט, כמו שאומרים באנגלית אמריקאית, המאומות. כן, המאומות, ההפגנות התחילו, דונלד טראמפ עמד על פודיום ואמר את המילים הבאים: We are going to walk down to the Capitol and we are going to cheer on our brave senators because you will never take back our country with weakness.
בתרגום חופשי לעברית, אנחנו הולכים להשתלט על הקפיטול, אנחנו הולכים לעודד את הסנטורים האמיצים שלנו, משום שאתם לעולם לא תיקחו בחזרה את המדינה שלנו עם חולשה. זה מה שעודד את החבר'ה האלה ללכת. ביום שבני גנץ, יאיר לפיד, חולדאי, לא יודע, תן לי עוד שם של מישהו מהשמאל, יעודד מישהו להתפרץ לבית. רגע, תן לי לסיים, איתמר. ביום שאחד ממנהיגי השמאל יגיד את זה, איתמר, הוא הימין. אלך איתך למשטרה להגיש לו תמונה. אני אלך איתך להגיש לו תמונה. אבל הם עשו את זה. איפה הוא עשו את זה? יאיר לפיד? אגב, אם זה היה אנשי ימין, היו יורים בהם. אם זה היה נוער הגבוהות, בוא נגיד את האמת. אני לא בעד שיפגעו באנשי שמאל, יאיר לפיד עודד אותם? מה זה? יאיר לפיד, חולדאי עודד אותם? מי מתקצב אותם? בטח שעודדו אותם, מתקצבים אותם. עכשיו מה אכפת לי מי עודד אותם? אתה רואה את התמונות או לא רואה את התמונות? זה ראוי לכל גינוי והמשטרה בלמה את זה. מי עודד אותם? לכל גינוי. לא, אבל מה שאתם לא מבינים מאתמול זה שטראמפ עודד אותם. אוקיי, מכפיר, אמרנו מכפיר. סליחה, הבנתי, סליחה. פה ברשת, אני רואה מאתמול בלילה, האם זה יכול לקרות גם אצלנו בימין? האם הימין, אם ביבי לא ינצח, א', ביבי לא יפסיד וביבי ינצח. בוא נתחיל מזה. ב', בינתיים אצלכם, אנחנו רואים את התמונות האלה פה, כן, מה אתם עושים כבר שנה בבלפור, מנסים לפרוץ פנימה, אומרים לעלות על הבסטיליה, לעלות עם לפידים, קוראים להרוג את יאיר נתניהו, לסלק אותו מבלפור וכדומה. זה דבר שלישי. ואז תלו קורה מבין עיניכם. חוק, אני רוצה להגיד פה מה החוק. ככל שבן אדם יותר היה משולהב לעלות על הבסטיליה של בלפור, ככה הוא יותר מגנה את מה שקרה בקפיטול. כן, איזה חוסר מודעות עצמית. כן, תראי, רגע, כשהיה ב-14 לשביעי, שנייה, ביני, כשהיה ב-14 לשביעי מודעה של הביביסטיליה עם העורף של בנימין נתניהו, כאשר כולם יודעים מה זה לעלות על בלפור ולעשות בביסטיליה, ומה קרה בבסטיליה. כולם יודעים, אם אתה לא יודע, אני אספר לך את הציוצים מהיום. בסדר, אני כבר אתן לך. הרגו פה... בוא נראה איזה ציוצים קצת מהיום, ותראו לנו בבקשה קונטרול, אביעד גליקמן, ובבוקר הזה, במיוחד בבוקר הזה, צריך שוב להגיד את האמת, לא רחוק היום שבו מישהו ינסה לרצוח פרקליט, יועמ"ש, עיתונאי ופוליטיקאי, והכל בחסות מסע ההסתה והשנאה המטורף, הפצת הפייק ניוז שמתחולל כאן בשנה וחצי האחרונות, ורק הולך ומתגבר, או מפגין, שכחתי לציין. נו. טוב. הוא סוף סוף בא ואומר, דברי אמת, הוא אומר, יפגעו פה בפוליטיקאים מהימין, למה אתם מתגוללים על אביעד גליקמן? יפה. אז בוא שנייה, אני רוצה להסביר משהו. או רגע, מיקי זוהר, שאלה שמטרידה אותי, מה יותר חמור ופוגע בדמוקרטיה, הסתערות אלימה של אזרחים אמריקאים על בניין הקפיטול בוושינגטון, או הסתערות אלימה של אזרחים ישראלים על בית ראש הממשלה בירושלים. אובייקטיביות היא תכונה חשובה, אני מציע לתקשורת וליריבים הפוליטיים שלנו לנסות ולאמץ אותה מדי פעם. ביום ש אנשים שמצביעים לאחד ממנהיגי השמאל, נניח, אם, לא יודע, חולדאי או whatever, יבוא ויגיד לנו, ביום השבעת הממשלה של כנראה נתניהו, כי כזה כנראה מה שהולך לקרות, תעלו כולכם על הכנסת ותמנעו את השבעת הממשלה, אז אתם הייתם צודקים. אבל אף אחד מהמנהיגים של השמאל לא עשה את זה. אז יש כמה מפגינים מופרים. וזה כמו שאני אבוא וידבר על החבר'ה מנוער הגבעות שהתפרו בשבוע שעבר, ואני אשווה את זה. יקירי, אני איתך, אבל אתה יודע מה ההבדל? מה ההבדל? שהחבר'ה שמנוער הגבעות, אלה שזרקו אבנים וזה עדיין עצורים, ואלה... תיק פלילי לא נפתח. מגישים כתבי אישום, מה אתה מדבר? כתבי אישום, כתבי אישום. רגע, שנייה, אבל לא הגיעו פוליטיקאים להפגנות האלה? הם עודדו את זה, הם עודדו על הפודיום ועברו. מה זאת אומרת, הגיעו להפגנות האלה פוליטיקאים. אבל הם עודדו על הפודיום ועברו, תקשיבו לי, אתם לא מבינים מה שקרה אתמול. הבנתי, אז זה לא אותו דבר. תראו לי בבקשה עוד את הציוץ השלישי. הבנתי, בסדר. זה כמו שאני אשב את הירושלמי. אני רוצה להגיד עוד משהו, הימין הישראלי, סליחה, אני רוצה להגיד משהו, הימין הישראלי עמד במבחן בהתנתקות, ואת זה צריך לומר, הוא עמד במבחן בהתנתקות. לפני שמדברים על דברים שאולי קרו כאן, והם כן ברי השוואה ולא ברי השוואה, אני חושב שכל אחד ואחד מאיתנו שמשתמש בפייסבוק, בטוויטר או באינסטגרם, וראה את מה שהרשתות החברתיות האלה עשו לדונלד טראמפ, אוקיי? בשבתו עדיין כנשיא של ארצות הברית, צריך להיות מודאג. כי נכון, הם חסמו היום את טראמפ, בגלל סיבה מוצדקת או שלא מוצדקת, אפשר לדון ולהתווכח לזה שעות ארוכות, אבל מחר הם יכולים לחסום כל אחד ואחד מאיתנו. אח הגדול. ואם אנחנו רוצים להיות חלק מסתימת פיות, אתה יודע למה זה קרה? אתה יודע למה זה קרה? כי אחרי הבחירות, כשהגיעו התוצאות הראשונות, שביידן כביכול ניצח, לא כביכול, וצנזרו ציוצים של טראמפ,
כולנו ישבנו ושתקנו, העולם ישב ושתק, אז עכשיו חוסמים את הרשתות החברתיות שלו, ומה יקרה מחר? חוצפנים, חוצפנים זה מרתיח. סליחה, אם ביבי ינצח ויאיר לפיד יצייץ שהבחירות מזויפות, שיחסמו אותו. טוב. עד רבה. אוקיי, שמה, תודה, בסדר, אוהב דקל, בואו נתקדם. כל השותפה היא בהווה ובעבר. אנשים אחים אנחנו. בואו נשים את האני בצד ונתאחד סביב דרך, סביב ערכים ודגלים. בינינו, סבנו פיצולים, תתי מפלגות וחיבורים מאולצים. באמת שכבר סבנו הרפתקאות, אספירציות פוליטיות וזריקת מנדטים. הרי שנתיים אין בישראל ממשלת ימין רק בשל כך. בואו נגלה אחריות. נשלב ידיים. נהיה ראויים לאמון הציבור. טוב, לא נותר לנו אלא להתחיל עם עורך הדין בן גביר איתמר. מסכים לכל מילה, הבעיה היא שבצלאל, בוא, זה חלק מהקמפיין שלו, כי הוא רוצה בנט, הוא מדבר על ערכים, הוא מדבר על כל מיני דברים שהם חשובים, ואני מזדהה איתם באופן אישי. אני חושב שהוא טועה, אבל בטעות גדולה שעם בנט, גם אם ייתן לו ארבעה או שלושה נציגים, בעשירייה הראשונה הוא הולך אליו, אני חושב שיש מקום למפלגה ימנית של הציונות הדתית, וגם אם בצלאל לא יהיה בה, היא תקום. טוב, אני חושב שצריך להגיד את האמת, כן? סמוטריץ' באמת מייצג פלח מסוים בציונות הדתית, הוא לא מייצג את כל הציונות הדתית, כן? וזה שאתה עכשיו נכנס לבית ומלביש חולצה של מסי, זה לא הופך אותך להיות מסי. בסדר? אז בוא נרגיע, וזה חלק מהקמפיין שלו במסע ומתן מול נפתלי בנט כדי להשיג יותר. מה הבעיה? ואיתמר בן גביר יכול לאשר פה את דבריי. בנט אוקיי? לא רוצה אותו. אין לו אלטרנטיבות. אין לו אלטרנטיבה. מה האלטרנטיבה של נפתלי בנט? הבית היהודי, שם הולך להיבחר ניר אורבך להיות יושב ראש המפלגה, ילך עם נפתלי בנט. אז עם מי ירוץ בצלאל? לא, לא, זה לא נכון. יש פה אלטרנטיבה. רק שנייה, אתה רץ עם סמוטריץ'? אני... אין לנו כותרת. אני מאוד מעריך את בצלאל, ואני מזכיר לכם, אני מזכיר דבר אחד, שכשרצנו ביחד במועד א', בסוף מי שלא עבר זה בנט, ואנחנו עברנו. אבל אני חושב שאתה צודק בניתוח הפוליטי. הוא רוצה את בנט, לדעתי הוא טועה. היה צריך להיות כאן מפלגה של ציונות דתית וימין. כמה מנדטים זה יביא? אנחנו בזמנו הבאנו חמישה, נפתלי היום יכול להביא חמישה, שישה, שבעה, זה יכול להביא לגוש 61. מה, אתם רץ עם סמוטריץ'? אני לא, סמוטריץ' לא רוצה לרוץ, רוצה את בנט. זה קודם כל. אם הוא לא יהיה לו את בנט, לא תהיה לו ברירה, הוא ירוץ איתנו, זה בסדר. אבל אני רק אומר, אני לא מחכה בבית לסמוטריץ' שהוא יקבל החלטות. אני חושב שחייבת להיות מפלגה חרדלית, מפלגה תורנית, מפלגה ימנית, שתביא את הקולות של הימין, ושבנט ייקח קולות מהמרכז. אני לא בטוח שבסמוטריץ' רוצה לרוץ איתכם. אתה צודק, במאה אחוז הוא רוצה את בנט. אני אומר את זה כבר כמה פעמים. הוא מעדיף את בנט. לדעתי הוא אפילו הוא לא רוצה לרוץ איתכם. אני לא בטוח שבנט רוצה את סמוטריץ'. אבל כל הביטוח פה בסיפור הזה, אני לא בטוח שבנט רוצה את סמוטריץ'. שנייה, היה איזה סקר בחדשות 12 שבלי סמוטריץ' הוא מקבל יותר מנדטים, ראית את זה? כן. בסדר, גם היה סקר בסיבוב הראשון שהוא עובר עם 15 מנדטים, והוא לא עבר את אחוז החסימה בסוף. כן. אני יש לי רק שאלה אחת. אחת? בסדר, בבקשה, ביני אשכנזי, כן. אני נורא מודה. שאלות בעברית, כן. עד כמה ביבי מערבב שם את העסק? המון. תודה, יקי, תודה. בסדר, אני רק אומר, בנט לא רוצה את סמוטריץ', לדעתי הוא לא רוצה אותו. הוא מעדיף אפילו ללכת עם גנץ, כי גנץ גם מביא לו אלקטורט מסוים שהוא רוצה להתחבר אליו כדי להיות ראש ממשלה, וגם מביא לו המון המון כסף של מימון מפלגות, והוא לא רוצה את סמוטריץ', ולדעתי, מבחינה אלקטורלית בצדק, כשהוא יהיה בנפרד יחד איתך, סמוטריץ' ובנט בנפרד, הם ישיגו יותר מנדטים מאשר ביחד. אוקיי, תוסיפו לנו בבקשה שתי דקות, ובואו נראה את הקמפיין של בנט שעלה היום. טוב, ראיתם, אנחנו לא רק, יש שם גם, בליכוד זה רק ביבי, אצל סער וליברמן וכל השאר זה רק לא ביבי, ואצלנו יש מצע. לא מצע מאוד ימני, יש שם חיזוק החיילים, אם ראיתי נכון, איחוד העם, בסדר, כולם מדברים על איחוד העם. זה מצע שכל אחד היה יכול לכתוב, כאילו גם בני גנץ יכול לכתוב, גם יאיר לפיד נראה לי יכול לכתוב. אבל זה מה שבנט אומר, אני אין לי אג'נדה עכשיו. אגב, הוא אומר שיצירת 400 אלף מקומות עבודה, השר דיבר על 500 אלף. יש פה, מבחינה הזאת צער מוביל, כן? אני לא הבנתי, עד שבא הפוליטיקאי ובאמת מציע תכלס ולא מדבר באוויר ובכאילו, בוא, אני באמת מקווה שתהיה לו את ההזדמנות לעשות את זה. אם הוא יביא 400 אלף מקומות עבודה לשוק התעסוקה הישראלי, שפו מברוק
עליו. לא יודע, לא יודע, לא חושב שהוא יצליח. יש לו תוכנית מאוד מאוד ברורה של הכשרות. אבל רבותיי, תקשיבו, אנחנו מדברים פה, אנחנו במדינת ישראל כבר בארבע מערכות בחירות בתוך שנה וחצי. לא מדברים פה מהות בגרוש, אוקיי? כן ביבי, לא רק ביבי. בקטע הזה מצדיע לבנט, יש לו בעיה אחת, זה לא מביא מנדטים. כן, לא, גם צריך להגיד שיש לו פה יתרון על שר, הוא באמת מבין בכלכלה. זאת אומרת, בניגוד לשר, אין לו שום רקע כלכלי, וגם בביטחון, הוא היה שר ביטחון, כן, ביני? לא, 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 לא בטוח ששר לא כל כך מבין בכלכלה, זאת אומרת, אתה יודע, יש לו... זה מה שאמרתי. לא, אני לא בטוח ששר לא מבין. אה, צבח מה, בנט היה שר כלכלה, בנט עשה סטארט-אפ, בנט יש לו, אתה יודע... גדעון שר היה גם הרבה שנים בתחום המשפט העסקי, עכשיו, בשנים האחרונות הוא היה הרבה בתחום המשפט העסקי, אני לא חושב שהוא זה, ויש לו גם יועצים, אתה יודע, זה לא כזה... בוא, איזה רזומה בכלכלה? לא מבין על מה אתה מדבר. גם בנט, הרזומה שלו בכלכלה, בנט וסר... בנט היה שר הכלכלה. בסדר, שניהם למדו משפטים. אתה יודע, אתה מדבר על החשבות הזה. מה הקשר למשפטים? שר עסק גם במשפט המסחרי בשנים האחרונות, הוא ייעץ למשרדים. זה מה שאני אומר, הוא לא איזה אחד שבא... איך הוא אומר את סבתא שלי? בסדר. טוב. עליה השלום. לא, לא יש לנו ציוץ להראות? מה שבנט הוא למטה, מה שבנט עושה עכשיו לסמוטריץ' הוא יעשה בהמשך לכל מחנה הימין. אתם אובייקטיבי משהו. טוב, בסדר, אוקיי. נקסט, בבקשה. מי צייץ? עמיחי עטלי, מעבר לעינוי הדיל של דרעי ולמריחה בת חמש שנים, בלתי נסבל שבכלל עולה על דעתו של מנדלבליט להכריז על הגשת כתב אישום בעיצומה של מערכת... בחירות. תקשיב, הוא עושה מה שבא לו, הבן אדם, כאילו באמת, זה לא יאומן הדבר הזה. חמש שנים לחקור פרשה שבסופו של דבר זה עבירות מס, לפי מה שאני הבנתי, דברים מאוד מאוד מינורים. זה ממש, זה בושה, וזה עוד פעם, לעשות את זה תוך כדי מערכת בחירות. בוא, היינו כבר בסרט הזה עם נתניהו, אתה שוב עושה את זה עכשיו עם דרעי. כל המהלכים שלו שקופים ברמות שכאילו, מה, בוא, תתעורר, לא יודע, תיקח יועץ תקשורת. תעשה משהו. אני רוצה להכניס אתכם למצב שבו נאשם או שנאשם בפוטנציאל נמצא בתקופה הזאת של המתנה, והוא לא אריה דרי. יש לי הרבה נאשמים שאני מייצג, הם לא אריה דרי, ואריה דרי עולמו יכול להיות חרב עליו בגלל מה שהוא הולך להפסיד. אבל נאשמים מן השורה, כל הזמן במתח, כל הזמן בסטרס. זה נורא, יגישו, זה נורא. לא יגישו, מה יעשו, מה לא יעשו. אני חושב שצריך להיות כאן חוק שאומר, משטרה חוקרת תוך שנה, מקסימום במקסימום, חקירות מורכבות, חקירות לא מורכבות תוך חצי שנה, כמה חודשים אפשר לגמור, רוצים להגיש את אבישום, יגישו, לא רוצים לא לזכור. תגישו. לא תגישו? לא תגישו, אין דבר, אין הזדמנות שנייה. גמר, סוגרים נגמר, פתיק. נגמר, מת. זהו. וואלה, אתה חושב? כי אני בטוח. יש מקומות בעולם שזה ככה? בוודאי שכן, ואני גם רוצה להגיד לך שזה אחת ההצעות חוק שאנחנו בעזרת השם נעביר. בהדפלגה עם סמוטריץ' או בלי סמוטריץ'? מה שאתה בוחר. איתו ובלעדתית. עובדתית, אני זוכר לפחות עוד פעם אחת שמנדלבליט תדרך עיתונאים בתקשורת על זה, באמצע מערכת בחירות, על זה שהוא מתכוון לקבל החלטה בתיק של דרעי. פתאום כל מערכת בחירות הרי. היינו עכשיו, היינו עכשיו בכמעט שנה שלמה, שבה, תגיד, לא הייתה ממשלה מתפקדת, הכנסת לא באמת עבדה, אבל לא היו מה בחירות. מה זה מפריע לו? מה זה ולמה קיבלת את החלטה? בדיוק, למה בדיוק עכשיו, כשישראל יוצאת לבחירות, אתה רוצה לקבל החלטה? עכשיו אני אגיד לך משהו. אני לפחות ממה שאני שומע, גם מהסביבה של דרעי וגם ממקורות נוספים, הולך להיות שם כתב אישום על עבירות מס בצורה מאוד מאוד מינורית. והשאלה הדרמטית ביותר, וזו שאלה משמעותית, האם זה כתב אישום שהולך לחייב את דרעי להתפטר מתפקידו כשר כתוצאה מלחת פנחסי יאי. ולמה זה משמעותי? כי אם בסוף אתה לוקח בן אדם חמש שנים ואתה מענה אותו בצורה שאין לה תקדים ואין לה אח ורע, ואתה מגיש נגדו כתב אישום על משהו כזה מינורי, אתה יודע משהו? אתה מה? אתה הולך להושיב אותו בבית בסוף? על זה? ביני. אני רק לא, אני רק דבר אחד. סליחה. לא, כי נרדמת קצת. לא, נרדמתי. לא, לא, תודה, תודה שעוזרים לי פה. כן, בבקשה. שאלות בעברית, ביני אשכנזי. תודה, אני רק אומר דבר אחד לבן גביר. כזה דבר שאפשר תוך שנה להגיש כתב אישום, בטח לא על הררי החומר שישבו על תיקי אלפים. מה אתה אומר? אפשר שני הסיים, ובטח לא על הררי החומר שישבו על דרעי. אני מסכים איתכם שעינוי הדין לא צריך להיות כל כך גדול, אבל שיש הררי חומר, ואתה יודע טוב מאוד שאני ישבתי על הררי החומר של חלק מהתיקים האלה, ואני אומר לך שזה בוודאי לא יכול להיות תוך... אני עובר היום על תיק עם 40 אלף עמודי פרוטוקול וחקירה וחומר חקירה, ועוד איזה 40, עוד 40-50 מספר נאשמים, 40-50 דיסקים, ואני אומר לך
אני עובד עם צוות של שתי עורכות דין שעובדות איתי על התיק הספציפי הזה, תוך חודשיים, חודשיים וחצי, גמרנו את התיק. אז אתה רוצה להגיד לי ששנה? שנה? מה אתה, בסדר? עם הפרקליטות ועם כל מה שיש להם, עם כל הכוחות? אתה עושה פה משהו שהוא לא הוגן, כי אתה יודע שעבודת הסנגוריה היא לא כמו עבודת הקטגוריה. אתה מתעמם, אתה מתעמם. אני לא מתעמם, אני אומר את הפרקליטות. יש אגף שלם של אנשים שמחזיקים מגירות סגורות וברצותם הם פותחים וברצותם הם סוגרים ומחזיקים פוליטיקאים. אני לא רוצה להגיד פה בגלל, אתה יודע, גם בגלל הזה. הם מחזיקים פוליטיקאים וכשהם רוצים, בגרון, וכשהם רוצים, הם משחררים וכשהם רוצים לוחצים. אני מסרב לשתף פעולה עם הדבר הזה, כי בעצם זה דבר שהוא חמור. אני רק חייב לך, אתה מקודם צעקת פה ואמרת, תן לי דוגמה אחת של פוליטיקאי שאמר שדרבן את המפגינים, דוגמה אחת וזה, אז אני אביא לך דוגמה אחת. תן לי דוגמה. אהוד ברק אמר, מיליון אזרחים יצטרכו... אהוד ברק הוא פוליטיקאי, תודה. נו, באמת. מיליון אזרחים יצטרכו לבלום בגופם את הרס הדמוקרטיה. מי זה אהוד ברק? הוא חבר כנסת? הוא לא מצליח להבין בחוסר סיבה את מי הוא מעניין. אתה משווה את נשיא ארצות הברית לאהוד ברק? אתה באמת, אין גבול? היה מנהיג מחנה השמאל. היה ראש ממשלה. היה ראש ממשלה. לא עובד בחוסר חסימה, בן אדם. אתה משווה אותו לנשיא ארצות הברית? ביני, הטיעון לא טוב, אני מבין למה אתה מרים את הכל. בואו נצא להפסקת. לא, הטיעון שלכם לא טוב, אתם עושים צחוק. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה העניינים? מה נשמע? איך התוכנית עד עכשיו בסדר? בואו נמשיך. לא נבחר למפכ"ל, מפקד מחוז ירושלים דורון ידיד פורש מהמשטרה. ניצב ידיד הודיע לממלא מקום המפכ"ל קובי שבתאי על פרישתו לאחר 37 שנות שירות במשטרה. בכך הוא מצטרף לשורת בכירים נוספים בארגון שבישרו על סיום תפקידם, בהם סגן המפכ"ל אלון אסור. טוב, זה טבעם של דברים. מישהו נבחר לתפקיד מפכ"ל, אחרים עוזבים. לא, איתמר? כן, אבל אני חייב להגיד משהו על דורון ידיד. תראו, אדם באמת שיש לו הרבה מעלות, אבל כשהוא נבחר... אתה מכיר אותו באופן אישי? כן, כשהוא נבחר אני מאוד חששתי. הוא היה שוטר ביסם, קצין ביסם, ביסם. תסלחו לי, אני מת על שוטרי יסם, אנשים טובים, אבל חלקם יודעים לעבוד רק בכוח, רק בכוח, רק בכוח. והטרגדיה הגדולה של ידיד, זה שהוא לקח איתו את הכוחניות הזאת, ובתור מפקד מחוז, אולי המחוז הכי חשוב במדינת ישראל, פשוט התנהל כמו פיל בחנות חרסינה. אגב, זה כלפי כולם. זה כלפי ימין ושמאל, דתיים, חרדים, חילונים. הוא יודע לעבוד בכסח. תיכנסו בהם, תיכנסו. זוכרים את ניסו שחר והמכתזית? אז זה הסיפור של דורון ידיד. אני חושב שהוא לא התאים לתפקיד הזה. שוטר, קצין. שטח מצוין, לא כל שוטר מצוין יכול להיות פקד מחוז. אני רוצה אבל בהזדמנות הזו לתת קרדיט לקובי שבתאי, ממלא מקום המפכ"ל, המיועד להיות מפכ"ל גם באופן רשמי, ככל שכחול לבן יסיימו את הבעיות שלהם בתוך הבית, בתוך הממשלה. השבוע עם הסיפור הזה בביתר, עם החתונה של חסידות תולדות אברהם יצחק, אתה יודע, היינו פה ערים לתקופה עם ממלאי מקום שקצת גמגמו, ושוטרים וקצינים ששרחו או לא עשו את עבודתם נורמלי, קיבלו איזה 100 ימים של חסד ותיקים במחש נסגרו. אני חושב במקרה הזה, למשל, אם לוקחים את זה כמשל, הוא פשוט לא חיכה לרגע. ראה שהיו קצינים שלא תפקדו כרגיל, אמר, אני מעביר אותם מתפקידם, עד לברור המקרה, אחר כך נבדוק מה קרה, מה זה, ועל זה מגיע לו הקרדיט. אני מקווה שרוח חדשה נושבת במשטרה במקרה הזה. חוננו עכשיו, יש הפגנה של תומכי אהוביה סנדק בתל אביב, וחוננו עכשיו מפרסמים איזשהו סרטון, שלא יודע, אולי תראו את זה, העברתי את זה לכם, שפשוט שוטר נותן לגרוף עכשיו למפגין, בגלל זה עשיתי הוא תוך כדי משהו באמת מחריד. מה יום יומיים שוטר נותן לגרוף? מה קרה? כאילו לא ראינו שוטר נותן לגרוף למפגין. כי אני מסרב לקבל את זה, אני מסרב לקבל את זה כהנחת עבודה יומיומית, אבל גם רציתי, אתה יודע, להגיד לך שהשר דודי אמסלם, כן? הוא אמר את הדבר הבא, יש לי חוב לך. יש גם יום אחרי, בהתייחסו לאפשרות של הגשת כתבי אישום. אני כאזרח, אם יקרה פה משהו, שמישהו יחליט להעמיד את ראש הממשלה לדין, אני מניח שמיליוני אנשים יקומו ולא יקבלו את זה, אם יבינו שמשהו לא בסדר. אבל אנחנו באייטם אחר עכשיו, ביני. בסדר, אז אני רק מחזיר לך שזה שר מכהן, זה לא אהוד ברק שלא עובר את אחוז החסימה. אבל הוא צודק, הוא צודק. מה הקשר אבל? אגב, מה זה לא יקבלו את זה? שאיני יש עוד פוליטיקאי, גם ימין.
שפוליטיקאי מכהן אגב, לא לשם. אתה ענית... דליה דורנר. דליה דורנר הוא נהיה לי. אני מהאום. בוא נהיה, אני הבאתי אותו לוואלה. חרדי, אמרתי, נביא חרדים לוואלה. הבאתי, אמרו לי, אדם כרתותך, לקחתי אותו, גידלתי אותו, נתתי לו כזה. האמת מגיע לו את הקרדיט, הוא באמת הביא אותי. לא, וכאילו, מה בסוף נהיה לי? דליה דורנר, דליה דורנר, פתאום הוא זה, כן, ללי. דליה דורנר, זה השאלה. מה לך ודליה דורנר? אגב, יום אחד בכנסת, והיא, אני הופעתי אצלה כל כך הרבה פעמים, אגב, שופטת מאוד חביבה, ובאים המאבטחים, אומרים לה, מי את, מי את? אמרת, היא הייתה שופטת, היא בסדר, היא יכולה להסתדר. חברה שלי. כן, ללי. לא יודעת, אין לי כל כך הרבה מה להגיד. משטרה, יש לך מה להגיד, לא חייבת, לא חייבת, יש לך דבר תורה עוד הערב, הכל בסדר. זהו, אני באמצע להכין אותו, תעזבו אותי בשקט, יאללה, יאללה. טוב, יאללה, אז בואו נתקדם הלאה. اضرب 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 عليه بالحجار يا جماعه يا جماعه مواجهات الان وجه لوجه وجه لوجه ערבים תקפו יהודים ליד כוכב השחר, שלושה נפצעו באורח קל מיידוי אבנים, ופגיעת טרקטור של פלסטינים. מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? שם הימ"ר לפשיעה לאומנית לא יחקור את הערבים, כי יש הרי צד אחד שהוא אשם, שזה הילדים היהודים. לא חוקרים. לא חוקרים. אני ניהלתי משפט, תיק שטענו שנערי גבעות הרביצו בשרשראות לערבים, בסוף הסתבר. עד, תוך כדי דיון, הלך לפרקליטה, עד ערבי. מה, אירוע כזה לא נחקר? אז אני אומר לך, אמר הערבי לפרקליטה, אני נתתי, הרבצתי ליהודים. אמר לא חקר, הם לא חוקרים את זה. הם ממוקדי מטרה כלפי נוער הגבעות. זה הסיפור. נו, באמת. מה זה, ממוקדי מטרה נגד נוער גבעות? יש בעיה של אלימות משטרתית, כולם סובלים ממנה. מה הקשר לאלימות משטרתית? אנחנו מדברים על לחקור. גם לחקור את האלימות הזאת של ערבי. הרי אתה יודע שביהודה ושומרון יש מספיק בעיות, בסדר? אנחנו הרי כל הזמן מדברים, אנחנו כבר שבועיים שלמים מדברים על מה שקרה. אבל אתה רואה פה תמונות שתוקפים יהודים. נכון. מה שאיתמר אומר, שהמשטרה לא מטפלת בזה. אז רגע, סליחה, הצבא והמשטרה לא עושים שום דבר, אני לא אמרתי הצבא, המשטרה. המשטרה מגלה רפיון ואוזלת יד. הצבא כן מנסה לטפל, אבל מי שצריך לעצור, לא, הייתה פה בתוכנית לפנינו מישהי ממצפה קרמים. אגב, מצפה קרמים זה גם של כוכב השחר, כמדומני, לא? נכון. כן. והיא גם אמרה שזרקו עליהם אבן על הילדים שלה, הילדים בחרדות מאז ליד מעלה לבונה. המשטרה תפסה את מיידי האבנים ושחררה אותו. זה מה שהיא סיפרה, הייתה פה באולפן. זו המציאות, ביני, זו המציאות. לידך, מעלה לבונה. נכון, לידי מעלה לבונה, ואני אומרת, אני כאילו... את נוסעת פה עכשיו אחרי התוכנית לבד הביתה? כן, אני נוסעת הביתה, ופעם שעברה אני מזכירה לך שאני חטפתי בכתב. באמת? כן. האוטו שלך ממוגן? לא. מה, פגעה באוטו? לא, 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 היא הגיעה... וראית את האש? ראיתי את האש, צילמתי את האש, ואני לא ראיתי ש... איך בא לצלם? כאילו, עצרת לצלם? לא, כי היה אוטובוס לפניי, והוא עצר באמצע הדרך, וכאילו, לא היה מה לעשות, אז כולם, עד שהגיעו. בקיצור, אז כן, אני הצלחתי לצלם את הדבר הזה. אז אני אומרת, יש פה בעיה מאוד מאוד גדולה, שאני מרגישה שאין אכיפה פה, בנושא הספציפי הזה של הטרור של האבנים והבקטבים, שזה כאילו הפך להיות משהו שבסדר, צריך לחיות איתו. ואי אפשר לחיות איתו. אי אפשר לנסוע הביתה ולפחד שאתה תחטוף אבן, או שהילדים שלך יהיו בסכנה גדולה. ואני גם אגיד עוד משהו. זה שהילדים שלי נאלצים לנסוע באוטובוסים עם מוגני ירי, שאין שם אוויר לנשימה כבר 20 שנה, זה גם משהו שהוא לא הגיוני. מי צייץ? ריב אופנהיים, יהודי זורק אבנים בורח למשטרה ונהרג כשהרכב מתהפך, כל המדינה על הרגליים, פלסטיני מנסה לקחת בחזרה את הגנרטור שלו בלי אלימות, חוטף כדור לצוואר, ירי מוצדק, מוסרי עם עלק. לא, לא מסכים. אני ראיתי את התמונות. כי ראיתי את התמונות, והם שמו את הידיים על הנשקים של החיילים, וכשיש חשש שמישהו שם יד על נשק חיילי של נשק של חייל והוא גורם עוין, אז כן, אז שלא יופתע שיורים בו. מה קרה? מה קרה? אני לא רוצה להיכנס לתוך ההשוואה הזאת, אבל אני חושב שהמקרה הזה של אהוביה סנדק, זה מקרה שבאמת המשטרה מפסידה כל כך הרבה נקודות זכות, אם כאלה נותרו לה עדיין.
בכך שהיא לא מוציאה את כל הסיפור הזה לוועדת חקירה חיצונית, מקסטחת את כל הסיפור ככל שהוא נוגע לשוטרים, רוצה להעמיד לדין את הנערים, אבל השוטרים יוצאים מזה כאילו שום דבר לא קרה. אז בסדר? אז זה שאומרים כל המדינה לרגליים, כי יש כותרות בעיתונות, זה סבבה, אבל... בוא, זה גם לא כל המדינה, התקשורת לא, פה, לא בעניין פה. זה הימין, ונוער הגבוהות משתוללים. התקשורת, לעומת מה שהיה עם סלומון טקה, היא... אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אבל גם איפה הצדק? מה זה עוזר שכל המדינה, כל המדינה, נניח וכל המדינה לרגליים, אבל צריך לעשות צדק בסיפור הזה. אוקיי. טוב, הפסקת פרסומת אחרונה וחוזרים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותכף 10, אז בואו נתקדם ונתקתקה. ללי ראשונה, בימי בן גביר. הוועדה לזכויות הילד אישרה השבוע את תקנות לחוק הפיקוח על המעונות לגיל הרך. מה שקרה בוועדה זה היה פשוט מחזה מביך. שבו 40 מיליון שקל בלבד לשנה כדי לשמור על התינוקות וכדי להכשיר את המטפלות שמחנכות את היקר לנו ביותר, הילדים שלנו בגיל לידה עד 3, וכנראה שהמחוקק לא ראה לנכון לתת להם, לתת לנשים האלה האהובות ושמקבלות שכר מביש את ההכשרה הנכונה כדי שהם יוכלו לחנך את הילדים שלנו. כן, יקי, ביני. ביני, אוקיי. ככה, כל החיסונים וכל הדברים האלה, באמת כל הכבוד לראש הממשלה, אמרנו לו אלף פעם, אבל השאלה האמיתית בעיניי היא מה קורה ביום שאחרי. ביום שאחרי יש מדינה לנהל. יש כאן מובטלים, יש כמעט מיליון מובטלים. חלקם לא יחזרו, הם לא יחזרו. למה אף אחד לא חושב כבר עכשיו, אני לא מדבר על הפשע הזה שלא העבירו את התקציב, אבל למה אף אחד לא חושב כבר עכשיו על אותם מובטלים, על אותם הכשרות שצריך לעשות, על בתי עסק שצריכים לפתוח? חבל, תתחילו לזוז. אוריאן בן אוליאל, אשתו של אמירם, ולצערי לפני יומיים, נפטר אח שלה בתאונת דרכים. את הדימתי הגדולה בשב"ס מסרבים לאפשר להודיע לאמירם בן אוליאל שאשתו יושבת שבעה. פנינו בדרישה, תיתנו להם לדבר בטלפון, שיחה חד פעמית. למי לא פנינו? קצינת האסירים, מפקד הכלא, אפילו השר אוחנה. אף אחד לא רוצה לאפשר להם לדבר. ישראל 2021 מונעים מבן אדם לדעת שאשתו יושבת שבעה. לפני 5 שנים הגיע לישראל אביו של סרבן גט. זה היה אמור להיות ביקור שגרתי בארצנו, אבל בתי הדין החליטו שצריך לעכב אותו. למה? כי לכאורה הוא מעורב בסירוב של הבן שלו לתת גט לאשתו במשך שנים ארוכות. לא הייתה שם אפילו ראיה אחת לכך. אבל מאז ועד היום הוא משלם קנס יומי בסך 5,000 שקל על כך שהבן שלו לא נותן גט, בלי שום ראיה. המאבק של עגונות הוא מאבק צודק, אבל לא בכל מחיר. אנחנו מקווה שהסאגה הזאת תוביל בקרוב, בעקבות התפתחויות, תגיע לסיומה. אבל גם אז לא בטוח יהיה בסיפור הזה צדק. טוב, לפני שאנחנו מסיימים זה יום חמישי, ואנחנו נוהגים לתת פה איזה דבר תואר לפרשת השבוע, פרשת שמות. כן, מתחילים את ספר שמות. ללי דרעי, הרבנית ללי דרעי. טוב, הרבה נשים יש בפרשה שלנו. יש את ציפורה, ויש את ביטיה, ויש את מרים. ומרים, כתוב, ותצב אחותו מרחוק. ואני חושבת שיש פה איזה מסר על עבורנו, ההורים שהולכים להיות בסגר עם הילדים הרבה הרבה מאוד זמן. וזה נראה שכאילו כשהם קרובים אלינו מאוד והם בתחת העין הפקוחה שלנו, אז לא צריך להשגיח עליהם וצריך, אפשר לתת להם להיות ככה בסבבה מול המסך, אז לא. גם כשהילדים שלנו קרובים אלינו צריך להשגיח עליהם ולוודא שהם לא פוגשים אנשים מפוקפקים ושאנחנו שומרים עליהם מכל משמר ובעזרת השם שהסגר הזה יעבור בשלום. אמן, תודה, יישר כוח ללי. אחרינו סוגרים שבוע עם יורם גאון ועודד מנשה. שיהיה לכם המשך ערב נפלא, שיהיה לכם סוף שבוע טוב, שיהיה לכם שבת שלום וסגר טוב וכל טוב. ביי, להתראות, אוהב דקל.